שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא שם יתברך, אפילו בהסתרה, שבתוך הסתרה, בוודאי גם שם נמצא שם יתברך. אוי, גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, אני עומד, אני עומד, אני עומד. לא שומעים אותך, לא שומעים. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה שלך ויעקב, בוודאי גם שם נמצא שם יתברך. ואפילו בהסתרה, שבתוך ההסתרה, בוודאי גם שם נמצא שם יתברך. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים, אני עומד, אני עומד, אני עומד. גם מאחורי הדברים הקשים העוברים עליך, השם עומד, השם עומד, השם עומד. אז נתחיל, אני תכננתי להתחיל קצת פרשת השבוע, אבל למרות שהזמן כבר קצר, אז אנחנו נתחיל היום ספר נפלא. הספר הזה נקרא מסילת ישרים. אי אפשר להתחיל את הספר הזה בלי הקדמה קצת, שנבין על מי אנחנו מדברים ומי הוא זה שכתב את הספר. מעבר לכך שנדע את השנים שהוא החי ומה הסיפור, סיפור חייו בקצרה בתור הקדמה. מה שנספיק היום מבחינת ההקדמה נספיק, וכל פעם בעזרת השם נעשה, בעזרת השם ניקח בנדר מבטיחים ספרים לכולם, גם בעזרת אנשים בעזרת השם. מזכורות חייו של הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו, הוא כתב את המסילת ישרים. הרמח"ל נולד ב-1707, זה תש"ז, זה לפני למעלה מ-300 שנים כמעט. והרב צריך לדעת שהוא נכנס מגיל בר מצווה לישיבה של הרב יהודה מינץ, ככה קראו לרב, הרב יהודה מינץ. הוא נכנס מגיל 13 והתחיל ללמוד אצלו בישיבה. היו לו שני מורים עיקריים שהם בעצם היו המרכז בתולדות חייו. רבי יצחק חיים הכהן, הוא היה מורו לשפת הקודש. מה פירוש? הרי הרמח"ל זה מדובר באיטליה. באיטליה לא כולם ידעו לדבר את השפה כמו שצריך. אז מי שלימד אותו את שפת הקודש זה היה הרב יצחק חיים כהן. ובלי שום קשר, בזכות שהרב למד ממנו, בגיל 17 הוא חיבר כבר את הספר הראשון שלו שנקרא לשון לימודים, שכולה בכל מיני כאלה חרוזים ובלשון צחה יפה. ואילו היה את המערי בסן, שהוא היה הרב שלו בחינת כל מקצועות הקודש, שזה הפשט, דרש, רמז וסוד. עכשיו תשמעו, אחד מהתלמידים של הרמח"ל קראו לו רבי יקותיאל. הוא כתב איגרת שנקראת איגרת הפולמוס. מה זה איגרת הפולמוס? הוא בעצם מעיד על הרב שלו מגיל קטנות מי זה הרמח"ל. לימים האיגרת הזאת לצערנו הרב עשתה גרוע מאוד לרמח"ל, תכף נראה למה אני מתכוון. אז כך הוא כותב באיגרת לארץ ישראל, אז לא היה את כל המכשירי טלפון, כותבים באיגרות. אז הגיע איגרת לארץ ישראל וכך הוא כותב: יש כאן בחור אחד רך בשנים, בגיל 23 אז היה, קדוש יאמר לו, הרי הוא מורי ורבי, פוצינה קדישה, איש אלוקים, כבוד הרב משה חיים לוצאטו. אנחנו מדברים על בן אדם שכותב, אדם מבוגר, כותב על ילד בגיל 23, שהוא פוצינה קדישה, וזה הרב שלו, שקוראים לו רבי משה חיים לוצאטו. והנה בגיל, תשמעו טוב, הוא אומר פה, והנה בגיל 23 כאן, הוא כבר נמצא 2.5, ו2.5 מתגלה לנו כאן בתור מה? הוא כבר 2.5 מקבל באספקלריה המהירה על ידי מגיד
שמגלה לו 2.5, בן אדם בגיל 20 כבר יש לו גילויים. מלאך מגיד שמגיע ומגלה לו סודות. כך הוא כותב באיגרת. וגם הוא כותב כבר בגיל 14 שנה, תשמעו טוב, אני לא יודע מה אני עשיתי בגיל 14, אבל הוא בגיל 14 שנה כבר ידע את כל כתבי הארי הקדוש בעל פה. גיל 14 שנה, כל כתבי הארי הקדוש בעל פה. והיה צנוע מאוד, נכבה אחר הכלים. ולא אמר אפילו לאבא שלו את הידיעות שלו. בואו נתקדם קצת ביום חמישי י"ג בתשרי 1725, בהיותו בגיל 19, שמח אותו רבי שבתאי מאירני את הרמח"ל לרבנות. בגיל 19 כבר קיבל הסמכה של רבנות. מה זה אומר הסמכה של רבנות? הוא עכשיו יכול לפסוק דינים בתור רב, לכל דבר, בגיל 19. עד לשנתו ה-20, כבר מה אמרנו? כבר התגלה עליו הרב המגיד, היה לו מלאך מגיד, והספיק לחבר כבר כמה ספרים, אחד שנקרא מגדול עוז, וזה הוא כתב, תשמעו טוב, לכבוד הרב שלו חיתן את הבן. הוא כתב ספר שנקרא מגדול עוז. הספר הזה מורכב מ-150 מזמורים, כמו מזמורי תהילים, תזכרו מצוות. כמו מזמורי תהילים, עוד 150 מזמורים, כולם בחרוזים, כמו מזמורי תהילים. ביום רביעי, ראש חודש סיוון 1727, הוא בגיל 20, ברוך השם התחיל. מה התחיל? התחיל, כמו שאמרנו, לקבל גילויים מכל מיני מלאכים. בגיל 20, אני אגיד לכם, אני הייתי בצבא, אני קיבלתי אולי גילויים מכל מיני קצינים. אבל הוא זכה בגיל 20, כבר שהתגלו לו מלאכים. ואחד מהם היה אליהו הנביא, שהיה ברוך השם מגלה לו רזים של תורה, סודות. עכשיו, דיברנו קצת על האיגרת, זה רקע קצת על הרב. היה לו, תמיד קראו לו רבי יקותיאל, כמו שאמרנו, והוא כתב את האיגרת לרבי מרדכי יפה מווינה. הוא כתב את האיגרת, כמו שאמרנו עכשיו, יש פה את האיגרת. אם אני אקרא לכם מה הוא כתב, אתם קצת תבעלו. אני לא רציתי לקרוא לכם, אבל תראו, יש פה את האיגרת שהוא כתב. רק שתבינו על מה אני מדבר. אני אקרא לכם משהו קטן, שתבינו מה הוא כתב ומה זה גרם בכל העולם כולו לצערנו הרב. והנה עתה באתי על דברי תורה להודיע לאדוני איך שמתנה טובה נתן לנו הקדוש ברוך הוא מבית גנזיו. והוא כי יש כאן בחור אחד, רך בשנים, בן 23, זה איגרת הקודש הוא כתב. וקדוש יאמר לו, והוא פוצין הקדישה איש אלוקים, הרב משה חיים לוצאטו בן, וכבר הנה 2.5 ונגלה לו רב המגיד, מלאך קדוש ונורא, והיה מגלה לו סודות נפלאות. ואף כי מגיל 14 שנה כבר ידע את כל כתבי הארי הקדוש בעל פה, וכו', ותשמעו עכשיו מה הוא מספר. הוא פה מעיד, והנה זה חודש ימים שאני משמש אותו, ודולה מים חיים מבארו. כל זה הרב לא יודע שהוא כותב כמובן באיגרת. אשרי עין ראתה ואשרי אוזן ששומעת כל זה, והוא ניצוץ מרבי עקיבא יוסף. איך יודעים את זה? הרי רבי עקיבא בן יוסף, כמה שנים היה עם הארץ? 40 שנה. כמה זמן למד 40 שנה, עד גיל 80, ומגיל 80 לימד 40 שנה. החיים שהתחלקו ל-40. 40 שנה עם הארץ, 40 שנה למד, 40 שנה היה רב, נפטר בגיל 120. הרמח"ל באיזה גיל נפטר? 8. 40. הרמ"א מפנו כותב שהרמח"ל בא לתקן את 40 שנה של ניצוץ של רבי עקיבא. והנה כאן זה הרמז, אומר פה, והוא ניצוץ של רבי עקיבא, והנה 8 חודשים שנגלה לו מלאך קדוש ונורא. מסר לו הרבה סודות וכמה דברים להוריד הישיבה של מעלה בכוחם, וציווה לו בהסכמת הקדוש ברוך הוא ושכינתה לחבר ספר הזוהר. תשמעו טוב, כמו שרבי שמעון בר יוחאי חיבר ספר שנקרא זוהר, גם הרמח"ל, הקדוש ברוך הוא ציווה אותו על ידי המלאכים, שהוא ראה גילויים, חבר'ה זה לא מזמן, לפני 300 שנה, גילויים של מלאכים שציוו אותו לכתוב ספר הזוהר שנקרא ספר הזוהר תנין, הכוונה עוד חידושים על ספר הזוהר שרבי שמעון הוריד לפני 3,000 שנה. תבינו את זה לשמה הוא היה. וכך הוא הסדר, זה המלאך מדבר מתוך פיו, אבל אנחנו תלמידיו שלא איננו שומעים שום דבר. המלאך מדבר מתוך פיו ואנחנו לא שומעים את המלאך שמדבר, והמלאך מתחיל לגלות לו סודות נפלאים, ואחר כך הוא מצווה מורי ורבי לאליהו שיבוא מיד. הוא קורא לאליהו הנביא שיבוא מיד, והוא בא ואומר סודות שלו. ולפעמים שבא, הוא אומר פה שם של מלאך מסוים, וגם ראיה מהמנה, ברוכים הבאים, אבא סבא, רב אמנונה, והוא סבא, כל הצדיקים של הזוהר. ולפעמים מלכה משיחה והאדם קדמה, האדם הראשון היה מגיע לרמח"ל להגיד לו סודות מהעולמות הנשגבים.
ואז הוא כותב כאן, וכן ידוע כי הגלגולים והתיקונים הוא יודע את כל התיקונים והגלגולים של כל אדם בחוכמת הפרצוף והיד, כלל העניין אין דבר נעלם ממנו. זה הוא כותב באיגרת. יש פה מי שירצה לעיין אחרי זה עוד כמה דברים שהוא כותב, אני פשוט נזהר לקרוא לכם, שלא נתעלפו פה בשיעור, על מי זה היה הרמח"ל. ברוך הבא. מי זה היה הרמח"ל? אז בואו נמשיך עוד איזה שורה וחצי. להגיע ככה להקדמה, אנחנו מתחילים עם ספר חדש שנקרא מסילת ישרים. אז אמרנו, רבי יקותיאל כתב את מה שקראתי כרגע, שלח את זה לרבי מרדכי יפה מווינה. עכשיו שימו לב טוב, הקדוש ברוך הוא רצה, ככה השם רצה, ככה השם רצה, כל מה שקורה זה הכל לטובה, כי ככה השם רצה, שתגיע האיגרת פולמוס לידו של הרבי משה חגיז, שהיה גדול הדור באותה תקופה, שהיה מראשי הלוחמים בתנועה של שבתאי צבי. באותה תקופה היה שבתאי צבי, זה היה משיח שקר. אמר לכולם אני משיח. מה הוא עשה? הוא נלחם בכל התנועה עמוס של השבתאות, זה היה נקרא. למה הוא חשש? הוא אמר, זה עכשיו, הנה פה, הילד הזה לא יכול להיות בגיל 20 ומשהו, כבר יש לו גילוי אליהו, אומרים לו שכתוב את הזוהר, הוא פוצין הקדישה כל יום בצומות, אני עוד ודאי, שזה עוד פעם אותו דבר של שבתאי צבי חס ושלום. וחס ושלום תנועה משיחית חדשה מתעוררת. מה הוא עשה? הלך, חתם, החתים את כל הרבנים בעולם. וכולם לצערנו הרב החליטו להחרים את רבי משה חיים לוצאטו, שרפו את ספריו, ומה לא עשו לו, והוא מסכן, הוא לא רצה שיגלו, הוא היה נסתר. אבל אחד התלמידים שלו כתב באיגרת, והאיגרת הגיעה, ככה השם רצה כמו שאמרנו, תכף נראה למה. לא, על הרמח"ל. והיום אנחנו יודעים ברור שהכל מה היה? יצר הרע, ובא השטן והרבה, והסיבה היא פשוטה, וכל העולם כולו, כל החכמים בעולם, יצר הרע סיימה את עיניהם, כל חכמי הדור. כל זה היה, אמרנו, בין השנים 1730 עד 1735, 5 שנים, שירדו ומיררו את חייו, החרימו אותו לגמרי, מיררו את חייו, ודווקא הפלא ופלא, זה כלל בעבודת השם, דווקא מתוך הקושי, ב5 שנים הללו הוא כתב ספרים והתעלה, ואחד מהספרים, שנבין איזה ספרים הוא כתב, הוא כתב 40 חידושים מאמרים על פירוש הש"ס. 40. הוא כתב גם כן על הזוהר הקדוש וכתבי הארי חידושים. גם על הזוהר, גם כתבי הארי. אבל לצערנו הרב, רבים מהם נגנזו ונשרפו בהחרמה, ואין לנו אותם היום. אין לנו אותם היום. אבל לצערנו הרב, איך יודעים אותם? בזכות האיגרות שהוא כתב את השמות של הספרים. אלמלא היה כותב באיגרות, אפילו לא יודעים על הספרים הללו שהם קיימים. 40 חידושים על הש"ס. שתבינו מה זה. 40 ספרים רק על התורה שבעל פה. ביום רביעי י"ז שבט, תצ"א, נוסד, הוא יסיד חבורה שנקראת חבורה קדושה מבקשי השם. 5 חבר'ה שהם היו צדיקי יסוד עולם, שקטים, לא מספרים לאף אחד מה הם עושים. והם קיבלו את הרמח"ל, הוא היה צעיר מהם בהרבה שנים. קיבלו את הרמח"ל להיות רבם עליהם, ראו שהוא חריף מכולם, בקיא בהכל, שאת כל הגילויים מגלים דווקא לו. כולם אמרו, אנחנו רוצים שהוא יהיה הרב שלנו. וכעבור 8 חודשים, באותו תאריך, ביום רביעי, כ"ז לחודש אב, ברוך השם התחתן, הרמח"ל רבי משה חיים לוצאטו, קראו לאשתו ציפורה, היא הייתה ביתו של רבי דוד פרנצ'י, כך קראו לו, ציפורה, ביתו של רבי דוד. לצערנו הרב, רודפים את הרב, כמו שאמרנו בשנים הללו שהזכרנו, ואין לו מה לעשות, הוא חייב לעזוב את איטליה, וכשהוא עוזב את איטליה הוא בורח לאמסטרדם. אמסטרדם שבהולנד, ודווקא שם, באמסטרדם, משום מקום, מקבלים אותו באהבה ובחום, ובהשגחה פרטית, שהם לא היו מוכנים לשמוע את הלשון הרע, וראו איש אלוקים קדוש. וכמובן קיבלו אותו בתור הרב שלהם, ושם הוא חי, באמסטרדם, עד קיץ תק"ג, זה למניינם 1743, הוא מחליט לעשות עלייה לארץ ישראל, עולה לארץ ישראל, והספר שלו מסילת ישרים, ברוך השם מודפס, איפה? באמסטרדם. ושם הוא מתחיל להתפשט כמו אש בשדה קוצים, משהו מדהים, נחטף לכל העולם כולו, וכולם, כל השכבות קיבלו אותו ללא עוררין, שזה פלא פלאים, כי החרימו אותו. עם כל זאת, ברגע שהספר יצא, ברוך השם, כולם קיבלו את הספר. איך שהוא הגיע לפה הוא היה בהתחלה בעכו, מעכו הוא עבר לירושלים, בירושלים הוא התגורר שנה, וידוע, ראיתי את זה היום, אני התפעלתי, הבעל שם טוב, הגיל שלו כותב לו איגרת לפני 300 שנה, ואומר לו האם הוא מכיר את אור החיים הקדוש.
אז אומר לו הבעל שם טוב, אומר לו, אור החיים הקדוש, אני עושה עליות נשמה, אני רואה את אור החיים הקדוש למעלה. הם חיים, כן? אבל בעליות, בייחודים, אני רואה את אור החיים הקדוש למעלה. ודע לך שיש גם עוד יהודי, הוא לא אומר לו את השם, שנמצא בירושלים, וידוע שיש נפש, רוח, הרי זה כלל, יש נפש, נשמה ורוח, 3 חלקים בנשמה מתוך 5. אומר לו, אני הנפש, כך הוא מעיד על עצמו הבעל שם טוב, והרוח זה האור החיים הקדוש, אבל יש יהודי צדיק שהוא הנשמה, נשמת משיח, הוא נמצא בירושלים. אני לא יודע מי הוא, אבל הוא נמצא בירושלים. הוא כותב לו איגרת לבעל שם טוב, גיסו, כותב לו, בעל שם טוב, ראיתי את האיש אלוקים הזה, זה רבי משה חיים מצאתו. היה נשמת משיח, נשמת משיח, ככה העיד עליו הבעל שם טוב. אז נעבור אלינו, לאחר שהוא היה שנה בירושלים, עבר לעכו, ואחרי 3 שנים, לצערנו הרב, בעכו התחילה המגפה של דבר, ושם הוא נאסף ביחד עם אשתו ובנו יחידו, ביום כ"ו באייר תק"ו, בגיל 39 נפטר לבית עולמו. זה הקדמה, בגיל 39, שתבינו כמה בן אדם, כמה הצדיק הזה הספיק, זה הקדמה לרמח"ל על החיים שלו רק. עכשיו שתבינו מה זה המסילת ישרים. המסילת ישרים, בגיל צעיר, נכון? המסילת ישרים, אני קורא לכם הקדמה עכשיו של גדולי עולם, בתוכם הגאון מווילנה, גדולי ראשי ישיבות מה הם כתבו, כדי שניכנס ככה, נתחיל את ההקדמה למסילת ישרים. נודע רצתו והמופלאת של אדוננו הגאון מווילנה. שמעתם על הגאון מווילנה? קודש קודשים. הגר"א ידע את כל התורה כולה ישר והפוך. בסוף ימיו, איך הוא למד תורה? אתם לומדים פה בשבת מסכת, נכון? מגילה? איך אנחנו לומדים מגילה? לומדים את הגמרא, מהגמרא יש עכשיו פסוקים, והולכים מהגמרא לפסוקים, נכון? מה הגר"א היה עושה? לומד חומש, מהחומש מגיע לגמרות. מה אתם אומרים? אתם יכולים את זה? סתם דוגמה, בראשית ברא אלוקים את השם ואת הארץ. אומר לך, זה מסכת חגיגה, דף י"ד שמה, שבראשית ברא אלוקים את השם ואת הארץ, למעט, למדנו את זה, נכון? למעט, מהפסוקים הוא מגיע לגמרות. ברוך אתה ה' אלוהינו, מלך העולם שהכל נהיה מדברו. כמובן, מי שרואה את זה בהסרטה, אז לא לברך אמן. אני צריך להגיד את זה לפני. כי זה לא יהיה שידור חי פעם הבאה שתראו את זה. בכל מקרה, אז אומר הגאון מווילנה, תשמעו טוב. אומר הגאון מווילנה, אם היה חי הרמח"ל בדורי, תשמעו טוב. אז הייתי הולך ברגל על 4 ללמוד ממנו מוסר. הגאון מווילנה שידע את כל התורה כולה, כך מעיד, אם היה רמח"ל גר בדורו, היה חי בדורו, היה הולך על 4, לקבל ממנו מוסר. זה, כך אומר הגר"א. עוד הקדמה קצרה, מביא כאן אחד מהראשי ישיבות, הרב יחזקאל סרנה. הוא היה ראש ישיבת חברון, תשמעו, הוא כותב על הרמח"ל, וכך אמר, מה שעשה הרמב"ם בהלכות רבנו ביראה, מה שעשה הרמב"ם בהלכה, רבנו עשה ביראה. הרמב"ם כתב בהלכה את היד החזקה. מה זה היד החזקה? הקיף את כל התורה כולה. את כל התורה כולה. אין דבר, אין הלכה שלא כתובה ביד החזקה. פעם באו לחזון איש, אמרו לו, הרב, איפה הרמב"ם דיבר על הלכה כזאת וכזאת? לא ראינו את זה. אמר להם החזון איש, כנראה שעוד לא הגעתם לזה, זה איפה שברמב"ם. זה לא כל כך מסודר לפי נושאים, אבל אין דבר, זה נקרא משנה תורה. אומר ראש ישיבת חברון, הרב יחזקאל סרנה, מגדולי בעלי המוסר בארץ ובעולם בכל הדורות, אומר שמה שעשה הרמב"ם בהלכה, עשה הרמח"ל כאן ביראה, בספר הזה. שהוא הקיף בעצם את כל התורה כולה הלכה למעשה, כך עשה הרמב"ם, כן עשה פה הרמח"ל מבחינת המוסר. עוד הוא אומר כאן, מצאנו ספרים כמו החובת לבבות שהיה ראשון. היה ראשון החובת לבבות. וכן ספרי מוסר אחרים, שהקיפו כל מיני עניינים. אבל הרמח"ל עשה עבודה שהקיף את כל נושא המוסר בספר אחד, מעט הכמות, אבל רב האיכות. אני מתקדם, נתחיל כבר את ההקדמה של הרמח"ל עצמו. אז אתם מוכנים? יש לכם ספרים פתוחים? אז אנחנו מתחילים, סייעתא דשמיא. איזה עמוד? עמוד א'. נכון. אמר המחבר, החיבור הזה לא חיברתי, תשמעו טוב, החיבור הזה לא חיברתי ללמד לבני האדם את אשר לא ידעו. אומר הרמח"ל, מתחיל ומסביר, שלא תתבלבל אור יעקב אוחנה, שלא תחשוב שאת החיבור הזה אני בא, כך אומר הרמח"ל, לחדש לכם חידוש, שהיה בקיא בכל הנגלה ובכל הנסתר, בעיקר בנסתר, שמלאכים היו באים אליו, בענווה שלו אומר, כן? אבל לא הפירוש.
מביא פה הרב רוט, מסביר, הכוונה ואף אם ילמדו בו דברים שלא ידעו, זאת אומרת, אם יהיה חידושים, זה לא היה כוונת המחבר. הוא לא בא לחדש לך חידוש, אלא מה? אומר הרמח"ל, אלא להזכירם את הידוע להם כבר. כל התכלית של החיבור הזה זה להזכיר לך דברים שאתה יודע. כמו מה? המפורסם אצלם פרסום גדול, מפורסם. יש בורא לעולם? בטח. אבל אנשים לפעמים שוכחים. אתם רוצים ראיה שאדם שוכח? אם אדם כועס, זה סימן שהוא שכח שיש בורא לעולם. כי מי מנהיג את העולם? הקדוש ברוך הוא. מי עצבן את זה שגרם לך? מי זה שלח לך את זה שמעצבן אותך? בעולם. אם אתה כועס, אז אומר הרמח"ל, אני רק באתי להזכיר לך את מה ששכחת. ומפורסם אצלם פרסום גדול, לא סתם פרסום. כי לא תמצא ברוב דבריי אלה דברים שרוב האדם יודעים אותם ולא מסתפקים בהם כלל. מה פירוש? אומר הרמח"ל, כן או. אתה כועס הרבה, אתה צריך להתחזק יותר באמונה. הגמרא אומרת שכל הכועס עובד עבודה זרה. מה פירוש עובד עבודה זרה? לא שעכשיו הוא מקריב ועכשיו קורבנות, אלא הפירוש הוא שכח שיש בורא לעולם. זה העבודה זרה הכי גדולה שיכולה להיות. אז ההסבר הוא, אם אני שוכח, צריך להזכיר לעצמי, יש בורא לעולם. הרי כתוב שבני הדור בגאולת משיח עמוס כפני הכלב. מה פירוש כפני הכלב? כלב זורקים עליו אבן, מה הוא עושה? רץ אחרי האבן. אז פני הדור, הדור של משיח, אחד הסימנים, שאם קורה משהו, הם לא תולים את זה במי שזרק את האבן, אלא הם כמו חלילה הכלב רצים אחר האבן. הם לא הולכים למקור לבן אדם שזרק את האבן, ושזה פה, הדמיון זה לקדוש ברוך הוא, שהוא שולח לנו את כל האבנים, רק לעורר אותנו. אז אומר הרמח"ל, נחזור עוד שנייה, אחורה, ומפורסם אצלם פרסום גדול, כי לא תמצא ברוב דבריי אלה דברים שרוב בני אדם יודעים אותם, ולא מסתפקים בהם כלל, אלא שכפי רוב פרסומם, וכנגד מה שעמידתם גלויה לכל, כך ההלם יהיה מצוי מאוד, והשכחה רבה. מה פירוש? אז ההסבר הוא שכל החיבור הזה, המטרה שלו היה זה להזכיר את האמיתות המפורסמת שהציבור מתעלם מהם ושוכח אותם. מה כוונת הדברים? הרמח"ל מסביר יותר. אומר הרמח"ל, ועל כן אין תועלת הנלקחת מזה הספר יוצא מקריאה בו פעם אחת. אדם יבוא פה לשיעור פעם אחת, ייהנה, יתחדש לו חידושים על פי המוסר, ברוך השם כל פעם 20 דקות, אבל אין תועלת, אומר הרמח"ל, שהוא כתב את הספר, אם תקרא אותו פעם אחת. למה לא? מה תכלית הספר? להזכיר את הנשכח. איך הכי הרבה זוכרים? שחוזרים. התועלת, אומר הרמח"ל, כי כבר אפשר שלא ימצא הקורא בשכלו חידושים אחר קריאתו שלא היו לו לפני קריאתו, אלא מעט, יכול להיות שנמצא כמה חידושים. אבל מה עיקר התועלת בספר הזה? הרמח"ל רוצה להגיד לנו? התועלת היא אך ורק לחזור ולחזור ולחזור. אז מה הכוונה? מה אני אומר לכם עכשיו? אז מה? אז מה זה? חלילה, אנחנו פה וזהו, מה נגמר? ודאי שלא. אלא כל אחד מאיתנו ייקח את הספר, או יקנה לו ספר, זה לא ספר יקר. אם הוא יכול לקחת ולהחזיר אותו לפה בוודאות שהוא מחזיר, גם טוב, ויעבור על הדברים אחרי השיעור. אבל התועלת יוצאת מן החזרה עליו בהתמדה. מה פירוש? תראו איזה דבר יפה, אומר פה הרב רוט. אין לומר באמת כי אין תועלת מלימוד פעם אחת. שלא תתבלבלו, תגידו, מה, זהו, מה, אז אני רק רוצה לבוא לשיעור. אין תועלת, אז אני לא אבוא 20 דקות מהשיעור. כל פעם שיעור 20 דקות, אם אין תועלת מפעם אחת, למה לי לבוא? אני לא הולך לחזור. חס ושלום, אומר הרב רוט, כי אמנם גם מפעם אחת נשארת איזו ידיעה ואף קלושה ביותר. אדם יכול ללכת לשיעור תורה, יעשה לו ראש מסוים, וישאר לו קצת משהו, אבל דבר קלוש. כי בלימוד פעם אחת, אומר הרב, אמנם יש בו משום לימוד, יש לך לימוד, אבל אין בו משום שימה על הלב. כי אין שימה על הלב, אלא על ידי חזרה בלבד. איך אנחנו אומרים בקריאת שמע? וקשרתם להיות על ידיך והיו לטודפות בין עיניכם, תמשיכו, מי יודע? ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים לכם, נכון? לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים לכם. למען תזכרו ועשיתם אדם והייתם קדושים. אני בודק אתכם שאתם יודעים את כל הקריאת שמע בעל פה. אז כתוב שמה, וקשרתם להיות על ידיך והיו לטודפות בין עיניך, נכון? ותגידו לכל לך פסוק על לבביך, מי יודע בעל פה? מה זה על לבביך? איך אומרים בקריאת שמע על לבביך? יפה מאוד. אני רציתי לראות מי יעשה את כל הזה מההתחלה.
ככה זה קורה בדרך כלל, רוצים לזכור פרשה, איזה פסוק, איזה מילה, בקריאת שמע, מתחילים מההתחלה. והיו דברים האלה על לבביך. שואל האלשיך הקדוש, מה זה על לבביך? בתוך לבביך. מה זה על לבביך? שאלה יפה, לא? מה זה על לבביך? אומר האלשיך, אם זה על הלב, אתה תשנה, תחזור את זה עוד כמה פעמים, אם זה על הלב, מתישהו זה ייכנס. הבנתם? זה על הלב. כך אומר הרמח"ל. כי בלימוד בפעם אחת, אמנם יש בו משום לימוד, אבל אין בו משום שימה על הלב, כי זה לא ייכנס אם אתה לא חוזר על זה, כי אין שימה על הלב, אלא על ידי חזרה בלבד. עכשיו תראו זה יופי. גם שבחזרה מביא את התועלת הרצויה גם הפעם הראשונה, ובכלל גם הפעם הראשונה חזרה זה מביא תועלת מסוימת, כן? כי אם הרבה פעמים, אבל לא מביא תועלת מעולה, צריך לחזור הרבה פעמים. אומר הרמח"ל, כי אם הרבה פעמים ביחד עושים רושם, הלא בהכרח שבתחילת הרושם כבר היה בפעם הראשונה. אומר רבנו הרב רוט, אומר חידוש יפה, הוא אומר כמשל הטיפה ששוחקת את האבן. רבי עקיבא הולך בדרך, רואה טיפה. הטיפה הזאת מה עושה? חור באבן. שואל רבי עקיבא, תגיד לי, הטיפה הראשונה עשתה חור או לא? מה אתם אומרים? לא עשתה חור, אבל עשתה משהו. עשתה משהו או לא? עשתה חור או לא? אם הראשונה לא עשתה, אז גם המתי. אומר עמוס, אם הראשונה לא עשתה חור, אז ודאי שגם לא, האלף לא עשתה חור. יש חור בסלע, חייב להגיד שמהטיפה הראשונה כבר נעשה רושם. לכן אומר פה הרב רוט, מפרש על הדברים של הרמח"ל, אומר, תדע לך, אם אמנם תחזור על זה כמה וכמה פעמים, זה כמו אותם טיפות של עוד טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. אבל אם חלילה תשאיר את זה רק, איך אומרים, פעם אחת, תקרא את זה פעם אחת בשיעור תסתפק, הרישום יהיה כללי מלמעלה. נתקדם עוד כמה שורות לקראת סיום. אומר הרב, אבל התועלת יוצא מן החזרה עליו וההתמדה, כי יזכרו לו הדברים האלה הנשכחים מבני האדם בטבע. וישים אל ליבו חובתו אשר הוא מתעלם ממנה. מה פירוש? הרי אמרנו שכל תכלית הספר, התועלת, תושג על ידי חזרה והתמדה בספר. כך אומר הרמח"ל. אז אם עכשיו אתה תעשה את זה, אתה תפקח את עיניך ותראה דברים שאתה מתעלם מהם. ותראה אם תתבונן בהווה ברוב העולם, תראו איך הוא מחלק את כל סוגי האנשים. כי רוב אנשי השכל המהיר והפקחים והחריפים ישימו רוב התבונותם, הסתכלותם, בדקות החוכמות ועומק העיונים. מה פירוש? כל מיני סוגי אנשים יש. כל אחד בסוג שהוא מתמחה, הוא, איך אומרים, מדקדק בחוכמה הזאת. כגון עמוס, עמוס למד כלכלה ומנהל, אז הוא מדקדק בכלכלה. נכון? גם אור למד במקרה כלכלה ומנהל, נכון? גם אור מדקדק במנהל. דודו למד ברוך השם את כל התורה כולה, אז הוא מדקדק בתורה. כל אחד, פה כתוב שככה זה טבע האדם. איש איש כפין את יד שכלו וחשקו הטבעי, כי יש שיטרחו מאוד במחקר הבריאה והטבע. מה זה מחקר הבריאה? ידיעת הארץ, האקלים, איכות הסביבה, המרחק מכאן לירח, כמה למדנו? זה 360,000 קילומטר, המרחק מכאן לשמש זה 150 מיליון קילומטר. אז אחד אוהב את הבריאה, את הטבע, ויש כאלה 360,000 קילומטר, 2.5 מהירות האור. והשמש זה 8 דקות מהירות האור. 8 דקות, זאת אומרת, אם מדליקים פנס בשמש, לוקח 8 דקות להגיע לכאן. שתבינו את המרחק. מהירות האור זה שנייה. 1.5, נכון? מהירות האור. 360,000 קילומטר בשנייה. זה מהירות האור. 360,000 קילומטר בשנייה. זה מהירות האור. אז נעזור אלינו. אז אומר פה הרב, כי יטרחו מאוד במחקר הבריאה והטבע ואחרים ייתנו את העיון שלהם לתוכנה. מה זה לתוכנה? לתכונה, הכוונה היא חוכמת הכוכבים. מסביר פה הרב רוט. ולהנדסה. מה זה להנדסה? חוכמת המדידה והבניין, ויש כאלה למלאכות. יש אחד אוהב להיות נגר כזה, פסל. כל אחד, איך אומרים, נותן את הדעת לסוג מסוים של חוכמה. ואחרים למלאכות, ואחרים ייכנסו, בעזרת השם אצל כולם, יותר אל הקודש, דהיינו ללימוד התורה הקדושה. אבל תשמעו טוב, גם בלימוד התורה יש כאלה אוהבים פלפולי הלכות, ומהם מדרשים, יש כאלה לא הלכות אוהבים מדרשים. כל המדרשים שהיו, מדרש נחומה, מדרש רבה, כל הספרים שאנחנו מכירים, מהם בפסיקי הדינים, יש כאלה אוהבים דינים, להיות דיין, יורד דעה, מה הדין? אך מעטים תשמעו טוב, יהיו מן המין הזה אשר יקביעו את העיון ולימוד על כל ענייני שלמות העבודה. מה הפירוש? מה זה שלמות העבודה? דודו, מה זה שלמות העבודה?
מעטים יקבעו את זמנם על שלמות העבודה, על האהבה ועל היראה. אהבת השם זה שלמות העבודה. יראת שמיים זה שלמות העבודה. אומר הרמח"ל, אם אתה תבוא ותלמיד בספר הזה, אתה תזכה להיות שלם בעבודה. גם בגדר אהבת השם וגם בגדר יראת השם. נסיים שורה אחרונה על הדבקות ועל כל שאר חלקי החסידות. איך עושים את זה? זה נשמע בשמיים. אומר הרמח"ל שלא תחשוב שזה גלגול השלג, זה בהמשך, בעזרת השם שבוע הבא, ב-20 דקות שנקדיש. היום זה היה חד פעמי קצת יותר ארוך, כי עשינו הקדמה גם כן על הרמח"ל, וגם את ההקדמות על ספר מסילת ישרים, ואנחנו רואים בהקדמה של הרמח"ל, אז זה ככה הקדמה קצרה שהתחלנו היום.